חזון אחרית הימים, ישעיהו, פרק ב'. הדבר אשר חזה ישעיהו בן אמוץ על יהודה וירושלים. והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית אדוני בראש ההרים, ונישא מגבעות, ונהרו אליו כל הגויים, ויהלכו עמים רבים ויאמרו, לכו ונעלה אל הר אדוני, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו, ונלכה באורחותיו. כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. וישפט בין הגויים, והוכיח לעמים רבים, וכיתתו חרבותם לאיתים, וחניתותיהם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים.